מה זה? איזה חיה זאת? זה קוף. מה הקוף אוכל? בננה. הרבה בננות. המון בננות. איזה עוד חיות יש בג'ונגל? גורילה. גורילה. מה הגורילה אוכלת? בננה. עוד בננה. היפופוטם. זאת אונייה? נכון. גם ההיפופוטם הוא ספק גדול גדול. עם שיניים, נכון. היא נכנסת לציפור ומנקה את השיניים. כמו שמאור מצחצח. נראה עוד איזה חיות? אתה רוצה להעביר דף? נחש. נחש. תראה את הלשון שלו. נחש. פלמינגו. נכון מאוד. פלמינגו עומד על רגל אחת. פלמינגו. הוא עומד בבריכה. פלמינגו. איזה חיה זאת? תוכי. תוכי.